שיש פה מלחמה בין שתי מדינות, בין המצוינות הזו שאני מתאר, לבין הנחשלות, משיחיות ופשיסטיות שראינו בהסתערות, השני בסיסי צהל. אלה שני קצוות של אותה מדינה, או אם תרצה, ישראל מול יהודה. הנחשלות, כלומר, כל החיילים האלה מישראל השנייה, אתה נורמלי, מיהודה. הרגע דיברתי על ישראל השנייה ועל יהודה. כן, אתה קראת לנו הנחשלים. לא, אני לא קראתי לכם הנחשלים. הנחשלים. לא. נחשלות, משיחיות ופשיסטיות שראינו בהסתערות, השני בסיסי צהל.